בוקר טוב וברוכה הבאה לבלוגוסט יום 4. בוקר טוב, מה קורה? יום שבת, 8 בבוקר, אנחנו פערים שעה בערך, משהו כזה. כן, שמתי את האייפאצ'ס שלי והשיער שלי נראה מדהים, כי אתמול הלכתי לישון עם שיער רטוב, אז גם עם זה אני אצטרך לעשות משהו בקרוב. נעמי שוכבת שמה, הנה היא מסתכלת ספונג'בוב, ככה יום שישי בבוקר, זמן מצוין להירגע, לנוח, לקחת ויטמין. איפה המחשב שלי? הנה קוסטה גם נתתי לו לישון יותר מאוחר היום, הוא ממש עייף מכל השבוע, אז הוא רוצה לישון, הוא רוצה לנוח, אז אנחנו נותנים לו את האופציה הזאת לנוח ולישון. אכלנו כבר שקשוקה על הבוקר וזהו, בגדול אנחנו פשוט נחים. נעמי צפה בטלוויזיה, אני בינתיים אנצל את הזמן הזה כדי לארוך לפני שכולם קמים, ואנחנו תכף נפגש. החלטנו לנסוע לגן החיות התנכי, זה היה די ספונטני, אבל אמרנו, פעם היינו מטיילים המון, נכון? אפילו לפני שנעמי נולדה, היינו ממש מטיילים המון, והיינו יוצאים ונוסעים, לא יודעת, היה ממש כיף, ובזמן, בוא נגיד בשנים האחרונות פחות יוצא לנו לעשות את זה, כי עם הילדים וזה סחבת, עכשיו השעה 12:10, ואנחנו ליטרלי מתכוננים שעתיים לצאת, אפילו יותר. כן, לוקח לנו המון המון זמן להתארגן לכל הדבר הזה, זה ממש עניין כזה עד שאנחנו יוצאים. אבל זה כן משהו שאני רוצה שנעשה יותר, אם נצליח בסופי שבוע וכאלה. אז עכשיו אנחנו נוסעים לגן החיות התנכי, ואנחנו ניסע כנראה גם לאכול לאנשהו. כן, זהו, הילדים פה, אנחנו עם ה... רכב של דודה שלי, כי האוטו שלה יותר גדול כזה. אז פה נעמיקה, אני ממש מקווה שהיא תרדם, כי יש לנו לנסוע בערך שעה עד לירושלים, אז זה בדיוק זמן שהיא אמורה ללכת לישון, ואני מקווה שאולי גם לוי ירדם. בקיצור, נראה מה יהיה, יש לנו שעה נסיעה, אז בואו ניסע. אז אני רוצה שתי המבורגרים קטנים כאלה עם גבינה, עם שתי גבינה. לא יודעת, הרגיל, הסטנדרטי. כן. כן. מנת ילדים. אוקיי, מנת ילדים. אפשר פוטטוס? כן, בלי גבינה. אנחנו מזמינים לך אוכל. אנחנו מזמינים לך, נעמי. אנחנו עכשיו, הם צריכים להכין. עכשיו את זה מיידי. תודה רבה לך. היינו רעבים. ואנחנו בדיוק עברנו את צומת רם, אז אמרתי, קוסטה, תיכנס, אני יודעת שיש פה דרייפרו של מקדונלדס, אז הזמנו עכשיו מקדונלדס, אז אנחנו נאכל בדרך, ואז אנחנו כמובן נראה גם... יש לנו 40 דקות נסיעה. כן, קטשופ, מיונז, הכל, כל מה שאפשר. תביא. הנה, עכשיו. תביא לי. איך אתה נהיה בי לך? יש גם פינגווינים? כן. אז יאללה, בואי, הולכים. קדימה, הולכים. כולם הולכים אחרי... אבא, כולם הולכים אחרי אבא. נראה כל כולם אחרי אבא. טוב, אנחנו פתחנו את המצלמה הגדולה, החלטנו לעשות את זה במצלמה הגדולה, אין לי מושג איך זה הולך לצאת ואם בכלל שומעים אותנו כמו שצריך. כן, אנחנו כרגע נכנסנו לגן החיות התנכי. נכון, צריך יד של יד ברזל כדי להחזיק את המצלמה הזאת, כי היא לא קלה. אבל סתם מעניין אותי לדעת אם תהיה איכות שונה, כאילו איך זה ייראה, אז תרשמו לנו למטה אם אתם רואים איזשהו שינוי. אני גם לא רואה את עצמי כרגע, כי יש בצד הזה פה רמקול ששמנו, דחפנו פה רמקול, אז אני לא יכולה גם לפתוח את המסך כרגע, ואנחנו נעבוד על זה ואנחנו נגרום לזה לעבוד. אבל כן, אנחנו מתחילים את הטיול שלנו בשעה טובה, אני אפילו לא יודעת מה השעה. אוי, הנה עוד אחת. הוא אוכל. בואי נלך לראות אותך היום? כן. יאללה, בואי נלך לראות אותך. בואי נלך לישון שם, אתה לא אוכל? בואי נלך לראות אותך.
ממש ממש נעים היום, למרות שנראה לי שזה 31 מעלות, אבל יש בריזה נעימה וגם אין הרבה אנשים, שזה ממש נחמד. זהו, בגדול רק התחלנו, אנחנו עכשיו עברנו את האורנגוטנגים, אנחנו נמשיך עכשיו... הלאה, מה יפה שלי? מה החיים שלי? הנה פה! נכון, זה האורנגוטנג. זה האורנגוטנג. ונמשיך? בוא נראה איזה עוד חיות יש. לא, אסור לגעת בו, מה פתאום? אסור לגעת בו. הוא קוף. הוא קוף, נכון, אנחנו מסתכלים עליו מרחוק. מרחוק? כן. הוא לא אומר שלום. הוא לא אומר שלום, אבל אם את עושה לשלום אז הוא מבין, הוא רוצה גם להגיד לך שלום. ואיך היה? והיא לא פחדה, היא הייתה ילדה אמיצה. היית ילדה אמיצה, נעמי? אני לא פחדתי בחושך. כל הכבוד, ילדה בוגרת. אמרתי לקוסטה לפני איזה 5 דקות שנזכרתי שאם אני לא טועה, פעם אחרונה שאני והוא היינו פה זה היה לפני שהיה לנו ילדים ולפני שהתחתנו בכלל, ונזכרתי בזה כי יש פה איזשהו פסל כזה של דוב שעדיין לא הגענו אליו, אני אראה לכם אותו בהמשך, אבל יש לנו תמונה עם קוסטה שהצטלמנו שם עם הדוב הזה, אין לי מושג אם אני אמצא אותו או לא, אבל זה כזה ממש פתאום נזכרתי בזה. מה נעמי? אמא שרוצה. מי? אמא שרוצה. מי עושה? חילזון. חילזון לא עושה צלילים. הוא עושה. החילזון עושה? כן. את בטוחה? נעמי עכשיו בעגלה וקוסטה עם לוי על הידיים, והנה הדובי שדיברתי עליו, פה הצטלמנו.
יש לנו פה ילד רעב, עשינו פה הפסקת אוכל. אפילו הלוויה נרדמה. פה יש גם ילדה שכבר התחילה להיות קצת עצלנית, קצת התעייפה מכל ההליכה הזאת, אז אנחנו מאפשרים לה קצת לשבת ולנוח. זה קצת יותר נוח ופחות קשה לשבת על הצוואר שלי, אז החלטנו שהיא תחזור למקורות ותשב בעגלה. תכלס, זה, אם אנחנו נטוס לחול עם שניהם, אז זה אחלה אינדיקציה לדעת איך הם מתפקדים. כי זה יום יחסית קשה כזה, ואנחנו הולכים הרבה. זה טוב לדעת איך היא מתפקדת ברגעי לחץ. וכמובן שאנחנו לא משאירים זבל, ואנחנו זורקים הכל לפח הזבל, וגם אם אתם מטיילים, תזרקו ואל תשאירו אחריכם שובל של שיט. עכשיו לויקי מקבל טיפול 10,000 על הראש, על הצוואר. אבא, אתה לפיה שאני נמר. כן? יופי, עכשיו אנחנו הולכים לכיוון ה... פה היינו, כאן היינו, פה היינו, אנחנו פה. לא, אני רוצה פה. אנחנו נמשיך, אנחנו עוד שנייה נראה בבונים. בבונים, מאמי. ואז אנחנו נלך ואנחנו נראה פילים, פילים גדולים, נעמי, פילים גדולים. את מתרגשת לראות פילים ובבונים? כן. וגם ג'ירפות. אני רוצה לטייל. אוקיי, אנחנו מטיילים. תראי, נעמי הוא כמו בן אדם. מה הוא אכל, נעמי? עצם. הוא אכל אלים. מה זה? זה חטיף טועים. מה שאני אוהבת בגן חיות הזה, ובמיוחד בירושלים, זה הנופים. הגן החיות הזה פשוט נמצא על הר כזה, ויש פה נופים פשוט מדהימים, מדהימים, מדהימים. זה פשוט נקודת תצפית ככה שראיתי שאפשר לעצור בה, אבל ממש אפשר ליהנות מהנוף ומהחיות בו זמנית. מדהים. סיימנו בגן חיות, היה ממש נחמד, למרות שכבר הגיע הזמן לצאת משם. מה קרה? באמת שניהם די עייפים, אבל אנחנו לא מוותרים לעצמנו ואנחנו נוסעים למסעדה. אני שאלתי אתכם בסטורי לאן כדאי לנו לנסוע בעין כרם, כי בא לי לאכול, אין לי כוח פשוט להיכנס לירושלים, אני מעדיפה להיכנס, פשוט לנסוע לעין כרם, ואמרתם לי או קרמה או הפונדק, אז שני מקומות ככה שהכי הרבה אמרתם לי. אז פשוט נכנסתי כזה לתפריטים של כל אחת מהמסעדות האלה, ויותר זרם לי קרמה, אבל אין לי מושג, יכול להיות שאנחנו נגיע ויהיה הרבה אנשים, אז נראה כזה לאן נוכל כן להיכנס בסופו של דבר, כי אני לא יודעת, שבת כזה ובטח יהיה עמוס, אני לא יודעת. אז אנחנו עכשיו בדרך לשם, זה ממש ברמה של 8 דקות נסיעה, ואנחנו אמורים להגיע. פסטה, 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 פסט
אבל מי אני שיבקר את הפסטה אם יש פה ילדה שממש נהנית ממנה? יאללה טלי, אנחנו סיימנו בקרמה. להגיד לכם את האמת, היה נחמד, נחמד, חביב, לא, לא יותר מדי. באמת מעבר לזה שהפסטה לא הייתה משהו, גנרי, קוסטה אמר נכון, זה היה פשוט גנרי. גם הסלט, קוסטה אומר לא משהו נקודה, גם הסלט וגם הפיצה היו סבבה, חביבות. השירות היה טוב. השירות היה על הפנים, את האמת, ואני לא אחת כזאת שבכלל אף פעם לא נתפלת, אני אף פעם לא נתפלת למלצרים, אבל המלצרית ששירתה אותנו, לא רצתה להיות שם, כאילו, היא עשתה לה פרצופים. אין שירות, אין טיפ, נקודה. כאילו, אני גם לא רואה בעיניים, כמו עושה הזו. פסט לא רואה בעיניים. חייב להיות שיש שירות. למה שנשלם טיפ מלא שירות? אם נקבל יחס לא עולם בכניסה? אם האוכל לא היה לי משהו, אם לפחות היחס של המלצר לא היה 100%. לא, היחס היה כאילו... לא, לא כל כך. ואני הכי מפרגן שיש, אפדת, זה ביקר. כן. בקיצור, אז זהו, אנחנו בדיוק שמים, מעמיסים את הילדים לאוטו, וזהו, אנחנו כבר ניסע לכיוון הבית, כי כולם גמורים, את האמת. יש פה כל מיני, יש לו כל מיני, יש פה כל מיני מכוניות יוקרה כאלה שנוסעות. לא ברור. השמונה דקות האלה, עשר דקות. השמונה, עשר דקות האלה שנסענו מגן החיות לפה, שניהם נרדמו. ואז היינו צריכים כזה להעיר אותם מהכל. אז אני חושבת שאני מקווה שהם ירדמו בקרוב. אני יותר דואגת ללוי שירדם, כי אם הוא לא ירדם והוא יתחיל עם הבאסים שלו, אז אף אחד לא ישאל, כולל נעמי. אז אני מאוד מקווה שלוי ירדם ונעמי תירדם בעקבותיו. כי בחה כל הנסיעה הביתה, נאלצנו לעצור פה ביד בנימין וויקה מרדימה אותו ככה, ממש בכה חזק, וזהו, מחכים שהוא יירגע, שיכול להמשיך לסור. בינתיים נעמיקי פה בתוך האוטו מחכה. נעמי, איך היה הטיול? היה כיף? כאילו בעניין של הענות. אנחנו מתעלמים באלגנטיות מכל הבלגן שהולך מאחוריי. סוף סוף הגענו הביתה, שמנו את הילדים לישון. מאז שראיתם את הקטע האחרון שעצרנו באמצע הדרך, החזרתי אותו קוראים לזה כיסא בטיחות, והוא פשוט המשיך לבכות, הוא נרדם רק כזה שתי דקות לפני שנכנסנו לעיר, אבל למזלי ממש לקחתי אותו כבר כשהגענו ושמתי אותו לישון, והוא פשוט נרדם, הוא היה גמור, מסכן, פשוט היה גמור ולא נוח לו, הכיסא בטיחות, הוא... He's not about that life. אני חייבת להגיד שממש אהבתי לצלם במצלמה הגדולה היום. אני חייבת שתגידו לי אם יש שינוי באיכות, כאילו אם זה נראה טוב יותר, כי יכול להיות שאני פשוט אמשיך לצלם עם המצלמה הזאת, לפחות כשאני בבית כזה ויש לי את האופציה הזאת. אז כן, תגידו לי מה אתם חושבים, נראה לי שזה ממש אחלה. אני מקווה שזה הקליט את הסאונד כמו שצריך, אבל כאילו פשוט עדיין לא הוצאתי את הכרטיס זיכרון ולא הכנסתי אותו למחשב, אז אין לי מושג איך יצא, יכול להיות שהכל יצא זבל אחד גדול ואני אפילו לא אעלה את הוולוג הזה, כי אולי זה יצא ממש על הפנים מבחינת סאונד, אבל אני מקווה, תחזיקו אצבעות שאם אתם רואים את זה, אז הכל בסדר. כן, זהו, אני ממש... היה לי כיף, היה לי כיף. אני רוצה לעשות את זה יותר, את כל הטיולים האלה. זה משהו שבאמת עשינו די הרבה פשוט לפני. אם יש לכם כל מיני רעיונות למקומות שאנחנו יכולים לנסוע אליהם, תרשמו לי למטה בתגובות, כי אני כל הזמן מחפשת דברים לעשות, וכל הזמן אני נופלת לאותם מקומות שכבר ראיתי בהם, וכן בא לי להגיע למקומות חדשים. אז תרשמו לי למטה בתגובות אם יש לכם ככה מקומות מגניבים שאנחנו יכולים לנסוע בסוף השבוע וכאלה. וזהו, נראה לי שאנחנו נסיים את הוולוג הזה כאן. אני מאוד מקווה שנהניתם מהוולוג הזה היום. אני לגמרי נהניתי, אני הולכת להתקלח ממש עכשיו. וזהו, יאללה, אני אוהבת אתכם. ביי!